היום הזה 1958 שנים לחורבן הבית השני, ומאז עבר קציר, קלה קיץ, ואנחנו לא נושענו. כמו שאתם יודעים, יש כמה דרכים לחשב את מניין שנות החורבן. הדרך המקובלת היא להוריד חיים מאומות העולם. כך אומר שלמה המלך במשלי: יראת אדוני תוסיף ימים ושנות רשעים תקצורנה. אנחנו מקצרים משנותיהם של אויבינו ושונאינו ומבקשי רעתנו. השנה הזו, המניין של אומות העולם, 2026. כשאנחנו נוריד מזה חיים כמה בגימטריה? 68. 2026 פחות 68, בדיוק 1958 שנים. זה המניין של שנות החורבן. ואפילו שעברו כל כך הרבה שנים, אנחנו ממשיכים להתאבל, אנחנו ממשיכים לקונן, ויש לנו הבטחה שאמרו אבותינו במסכת תענית בדף ל': שמחו את ירושלים, גילו בה כל אוהביה, שישו איתה משוש כל המתאבלים עליה. כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה. מרן זכר צדיק לברכה היה שואל כל שנה מחדש, מה ההבטחה הזו זוכה ורואה בשמחתה? זוכה בלשון הווה, כביכול עכשיו הוא זוכה, אבל עכשיו עדיין אין כלום, הר ציון עדיין שמם, שואלים ילכו בו. היה צריך לומר יזכה ויראה בשמחתה. למה אמרו זוכה ורואה? כאילו עכשיו הוא זוכה ורואה. תשמעו דבר מעניין מאוד. יש לנו כלל שרבותינו אמרו במסכת ברכות בדף נ"ח: גזרה על המת שישתכח מן הלב אחרי 12 חודש. זה חסד שעשה איתנו הקדוש ברוך הוא, שהמת אחרי 12 חודש קצת משתכח, הכאב קצת פוחת. הוא לא משתכח לגמרי כמובן, אבל הכאב נחלש אחרי 12 חודש. אם חס ושלום זה לא היה כך, אדם כל החיים שלו היה צריך לשבת בשקו ותעניתו, היה מוריד את צבתו ברעש העולה. לכן חסד השם שאחרי 12 חודש הכאב קצת נחלש. לכן גם דיני האבלות, אפילו על אבן, מסתיימים אחרי 12 חודש. והנה, כמו שאתם יודעים, אצל יעקב אבינו, אחרי שאמרו לו הבנים שלו טרוף טורף יוסף, התורה אומרת: ויקומו כל בניו לנחמו וימאן להתנחם. יעקב אבינו לא מסכים לקבל תנחומים. למה הוא לא קיבל תנחומים? כי יוסף הצדיק היה עדיין חי. גזרה על המת שישתכח מן הלב אחרי 12 חודש, אבל החי לא משתכח. את החי אי אפשר לשכוח לעולם. בית המקדש חרב לפני 1958 שנים, ואנחנו ממשיכים להתאבל. אנחנו לא מקבלים תנחומים, כי בית המקדש של מעלה חי וקיים. בית המקדש לא מת, הוא עומד ומצפה לרדת בנוי ומשוכלל מן השמיים. ככה רש"י כותב במסכת ראש השנה בדף ל': בית המקדש השלישי ירד בנוי ומשוכלל מן השמיים, הראינו בבניינו ושמחנו בתיקונו. אנחנו לא נצטרך לבנות אותו בידיים, לא יצטרכו לבוא פועלים לבנות את בית המקדש. הוא ירד כמו מעלית, בנוי ומשוכלל מן השמיים. בית המקדש של מעלה חי וקיים. לכן מי שמתאבל על ירושלים זה סימן שהוא, בית המקדש שלו לא מת. זה סימן שעדיין בית המקדש חי. זה סימן שהוא לא התייאש מבניין ירושלים. הוא לא מקבל תנחומים על חורבן ירושלים. לכן הוא זוכה ורואה בשמחתה. כבר עכשיו הוא זוכה. כבר עכשיו הוא איש מרומם על כל ברכה ותהילה. איש נעלה כזה שבית המקדש שלו חי. עכשיו הוא זוכה ורואה בשמחתה. לא רק שיבנה, כבר עכשיו הוא זוכה. זה רבותיי היום שאנחנו נמצאים בו. והיום הזה, כמו שאתם יודעים, הוא אסור בלימוד תורה, בדברים שמשמחים את הלב. הרי פיקודי אדוני ישרים ושמחי לב. התורה נותנת שמחה למי שהוגה בה. ביום תשעה באב אסור בשמחה. לכן אסור ללמוד תורה בדברים המשמחים. חייבים ללמוד תורה גם בתשעה באב, כמו שעושים כאן במקום הקדוש הזה. כי הרי אנחנו בירכנו בבוקר ברכות התורה. אם היינו פטורים לגמרי מלימוד תורה היום, איך בירכנו בבוקר ברכות התורה? מה, זו הייתה חלילה ברכה לבטלה? אלא גם ביום תשעה באב חייבים ללמוד תורה. רק אי אפשר ללמוד תורה בדברים שמשמחים את הלב.
צריכים ללמוד באגדות החורבן, צריך ללמוד במדרשי החורבן, וגם זהו יום שעוסקים בו מעט בהלכות אבלות. מרן זכר צדיק לברכה היה מעורר על זה בכל שנה. אתם יודעים שהלכות אבלות הן ארוכות מארץ מידה ורחבות מן ים, יותר מ-60 סימנים בשולחן ערוך יורה דעה, מסימן ש"מ עד סימן ת"ג. כל זה הלכות אבלות, ויש בורות גדולה מאוד. אדם חס ושלום מגיע לשעת מעשה, הוא לא יודע בין ימינו לשמאלו מה זה עונן, מה זה דיני קריאה, מה דיני הקבורה והקדיש, מה עם הנחת תפילין לאבל, ואיזה דברים מותר לו ואיזה דברים אסור לו. יש בורות גדולה מאוד בהלכות אבלות. כשמרן זכר צדיק לברכה נבחר לרב ראשי לתל אביב בשנת תשכ"ט, ביום הראשון שהוא התיישב בלשכה שלו הוא קיבל בטלפון 10 שאלות, מתוכם 9 שאלות בהלכות אבלות. וכל מורה הוראה יודע, כל מי שמקבל שאלות בהלכה יודע, שרוב השאלות הן בהלכות אבלות, משום שגם אנשים שהם רחוקים מתורה רוצים להתאבל כמו שצריך על המת. לכן הלכות אבלות הן הלכות שהן חשובות מאוד. אז במשך כל השנה אדם לא לומד הלכות אבלות, כי יש בזה הרגשה לא טובה, יש בזה עוגמת נפש, וגם יש אנשים שהם חוששים, הם מקפידים, אומרים אולי זה פתיחת פה לשטן, אם ילמדו הלכות אבלות אולי חס ושלום יצטרכו לזה, אז לכן לא לומדים הלכות אבלות. אתם יודעים, היה חתם סופר מגדולי רבותינו האחרונים, שלח לו חמיב. מי היה חמיב? הגאון רבי עקיבא איגר היה חמיב. שלח לו שאלה בהלכות אבלות. כותב החתם סופר בתשובה, זה בחלק יורה דעה בסימן שמ"ו, כותב, כשראיתי את השאלה נרתעתי לאחוריי, כי גברה קפדנה ענה. אני מקפיד, אני בן אדם מקפיד, לא מתעסק בהלכות אבלות. אומר, אבל אמרתי, זה לא נעים. חמיב שלח לו שאלה, מה, הוא התעלם מהשאלה של חמיב? אז הוא התחיל ללמוד, התחיל להתעסק בזה. כותב, לא עבר זמן, באה לו שמועה שנפטרה אמא שלו. כך הוא כותב. אבל הוא מעיד על עצמו שהוא היה מקפיד, גברה קפדנה ענה. היה אומר מרן זכר צדיק לברכה, אנחנו לא מקפידים. מאן דלא קפיד לא קפדינן בעדי. אנחנו לא מקפידים. זו תורה, גדולה תורה שנותנת חיים לעושיה בעולם הזה ובעולם הבא. התורה אורך ימים בימינה, בשמאלה עושר וכבוד. חיים הם למוצאיהם ולכל בשרו מרפא. לכן אנחנו לא מקפידים בלימוד הלכות אבלות. זה תורה, צריכים לדעת את ההלכה כמו כל ההלכות. אדם לא צריך להקפיד בזה, לא להתחשב בזה בכלל. אבל כל השנה לא לומדים, לא מתעסקים כל כך בהלכות אבלות, יש בהם צער. אבל יום תשעה באב, שהוא יום שכולם שרויים באבל, זו הזדמנות ללמוד כמה פרטים שקשורים בהלכות אבלות. אנחנו בכל שנה עוסקים בעניין אחר, בתפילה שעד השנה הבאה, ובשנה הבאה, יום תשעה באב, יהיה כבר לששון ולשמחה או למועדים טובים, ויהיה כאן יום שכולו תורה, כמו ביום העצמאות. נעשה ששון ושמחה ישיגו ונעשו יגון והנחה. אבל עד אז אנחנו עוסקים בכמה פרטים שנוגעים להלכות אבלות. השנה רבותיי ניגע בכמה פרטים שלא נוגעים דווקא לאבל, אלא יש להם השלכה מעשית מאוד לכל מי שמגיע אל הכותל המערבי במשך השנה. אתם יודעים שרבותינו אמרו במסכת שבת בדף ק"ה, העומד בשעת יציאת נשמה של האדם מישראל חייב לקרוע. למה הדבר דומה? לספר תורה שנשרף. אדם מגיע ליציאת נשמה של אדם מישראל. זה יכול להיות אחד מהקרובים שלו, לא עלינו. זה יכול להיות מישהו שהוא לא מכיר. הוא היה בבית חולים, הלך לבקר את החולה, אמרו לו בוא תשלים מניין, יש פה מישהו שעולה בסערה השמיימה. טוב, אז הוא מגיע לידו, העומד בשעת יציאת נשמה של אדם מישראל צריך לקרוע את הבגד שלו. כמו מה? כמו ספר תורה שנשרף. הרי חז"ל אמרו במועד קטן בדף כ"ו, אם אדם רואה חס ושלום ספר תורה שנשרף, חייב לקרוע את הבגד שלו. ככה כתוב בספר ירמיהו, היה יהויקים מלך יהודה שרף את מגילת איכה שקראנו היום. היא הייתה כתובה אשורית כמו ספר תורה, ויהויקים שרף את מגילת איכה. היו שם כל השרים שלו. אומר הנביא, ולא פחדו ולא קרעו את בגדיהם המלך וכל עבדיו.
מכאן למדו רבותינו שצריך לקרוע. מי שעומד, הם לא עשו את זה, אבל מצד הדין היו צריכים לקרוע. גם נשמת אדם מישראל דומה לספר תורה שנשרף. ולמה? אין לך ריק בישראל שאין בו תורה ומצוות. רבותינו אמרו בחגיגה בדף כ"ז, כפלח הרימון רקתך, אפילו רקנים שבך מלאים מצוות כרימון. אין לך אדם מישראל שאין בו תורה ומצוות. לכן זמן יציאת נשמה של אדם בישראל כמו שרפת ספר תורה, צריך לקרוע. הרמב"ן כותב שהנשמה שבאדם היא כמו האזכרות שבספר תורה, כמו שם השם שבספר תורה. זה הנשמה של האדם, לכן צריך לקרוע. זה נפסק בשולחן ערוך בסימן ש"מ סעיף ה'. אפילו הריקנים. אפילו הריקנים. רק בזמננו רבותיי, בזמננו לא כל כך נהגו בזה. למה לא נהגו בזה? אדם מגיע, אמרנו, לאיזה בית חולים, אומרים לו בוא, יש יציאת נשמה, בוא תשתתף, תצטרף לעשרה. האם בזמננו הוא צריך לקרוע את הבגד? בזמננו הוא כותב בספר שולחן גלבוע, לא צריך לקרוע. למה? אם יהיה צריך לקרוע, אף אחד לא יסכים לבוא לעמוד בזמן יציאת נשמה. אף אחד לא יסכים. הקרובים הם בלאו הכי צריכים לקרוע. אדם צריך לקרוע על אחד משבעה קרובים. אביו, אמו, בנו, ביתו, אחיו, אחותו, הבעל על אשתו ואישה על בעלה. זה אחד משבעה קרובים. יש חיוב קריאה. לא, לאו דווקא, זה לא קשור ליציאת נשמה. לא, כי אני הייתי ביציאת נשמה שבראתי מי והייתי גם בתאוויר. אז מי שקורא בזמן יציאת הנשמה לא קורא שוב, ודאי. זו הקריאה, בלאו הכי הוא חייב לקרוע. אבל אדם רגיל, שזה לא קרובו, מגיע לזמן יציאת נשמה, אם הוא יצטרך לקרוע, הוא לא יסכים לבוא, לא יסכים לעמוד, ואז המת הזה ייפטר יחידי בעוגמת נפש. אף אחד לא יהיה לידו. לפעמים הקרובים לא נמצאים, אז אף אחד לא יהיה לידו. ואתם יודעים רבותיי, שיש נחת רוח לנפטר כשעומדים סביבו. כי הנפש משתוממת כשהנשמה יוצאת מהגוף. יש פחד, יש פחד, יש בהלה. לכן, כשעומדים סביב הנפטר, הוא יש לו נחת רוח. כותב בספר חסידים, חולה שנוטה למות חס ושלום, יודעים שהוא במצב קשה, נמצא במצב קשה, לא נפרדים ממנו, לא משאירים אותו לבד. לא אומרים לו, תלך, אני אבוא עוד כמה דקות, אני הולך להתפעל מנחה, הולך להתפעל ערבית. אם הוא חולה שיש בו סכנה, שהוא ממש מסוכן למות, לא עוזבים אותו. לא עוזבים אותו, למה? שלא תצא נפשו יחידי והוא ייפטר בעוגמת נפש. הוא ייבהל והבעלה שלו הוא ייפטר לבית עולמו והוא יחידי, הוא לבד. ככה פוסק השולחן ערוך בסימן ש"מ ש"ל"ט סעיף ד'. ויותר מזה רבותיי, כותב מרן זכר צדיק לברכה בשם הגאון רבי שלמה זלמן אוירבך, אפילו כהן שעומד אצל גוסס, הכהן אסור לו להיטמע למת. פתאום יש אדם גוסס, אפילו לא מהקרובים שלו. הכהן יכול להיטמא לאחד משבעה הקרובים שלו, אבל הוא עומד עכשיו ליד איזה נפטר, ליד חולה שהוא לא מהקרובים שלו. אסור לו להיטמא, אסור לו להיות באוהל אחד עם המת. הוא כהן, ויש פה גוסס. עוד כמה רגעים הוא עולה בסערי השמיימה, אז אולי הכהן יברח שלא ייטמא. כותב מרן זכר צדיק לברכה, אפילו כהן אסור לו לצאת מהחדר. ולמה? מתוך הפחד של החולה הזה הוא יתקרב המוות שלו בגלל הפחד. אם הוא לא בהכרה, צריך לצאת, הוא לא בהכרה. אבל אם הוא בהכרה, הפחד הזה הוא לא טוב עבורו. הוא ייפטר בעוגמת נפש, מבעלה, מפחד. אסור לעזוב את החולה. כותב הרמה שיש בזה מצווה. יש בזה מצווה, מה שאומר דוד המלך בתהילים. ויחי עוד לנצח, לא יראה השחת, כי יראה חכמים ימותו. יש מצווה לעמוד בשעת יציאת נשמה של הנפטר. אז אם כן, כיוון שאסור להשאיר את החולה הזה יחידי, אסור, יש מצווה להישאר לידו. לכן נזהרים בזה, כן? אם כל אחד יצטרך לקרוע, אף אחד לא יבוא להיות לידו. אז לכן בזמננו מקלים, לא קוראים. דרך אגב, אם יש משפחה וקרובים שעושים צעקות וחרדות ובכיות, גם כן מוציאים אותם. במקרה כזה מוציאים אותם. כי אם יש צעקות ושאגות ובכיות, אדרבה, הוא נבהל עוד יותר. הנפש שלו משתוממת עוד יותר. אז זה מקרב חס ושלום את המיטה שלו. לכן אסור לצעוק. במיוחד כשהוא בהכרה, אסור לצעוק. צריך
לנהוג באיפוק. לפעמים אין ברירה, כן? אבל צריך לנהוג באיפוק. אם יש קרובי משפחה שצועקים, בוכים ומגשדרים, צריך להוציא אותם החוצה, כדי שלא ייבהל יותר. אבל מזה נלמד שבזמננו לא מקפידים כל כך על הקריאה בשעת יציאת נשמה של אדם מישראל, כי אחרת אף אחד לא ירצה לעמוד לידו, אז הוא ימות יחידי. לכן בזמננו לא קוראים. ככה כתבו כמה אחרונים, כך כותב גם כף החיים בסימן תקמ"ז. דרך אגב, מהסיבה הזו מקלים בכמה הלכות של קריאה, בכמה הלכות. למשל, הגמרא אומרת מועד קטן בדף כ"ה, חכם שמת, מי זה חכם? ששואלים אותו דבר הלכה בכל מקום, הכל קרוביו, כולם כמו הקרובים של החכם. יש רב תלמיד חכם, כולם כמו קרובים שלו, הכל קוראים עליו, הכל מברים עליו. זה שולחן ערוך ביורה דעה בסימן ש"מ סעיף ז'. אבל כותב השולחן גבוה, אין לך עיר, אין לך שכונה שאין בה כמה חכמים, שאין בה כמה רבנים. אומר, אם יצטרכו לקרוא על כולם, לא יישאר לנו בגד ליום קרה, לא יישאר לאדם בגדים. כל יום יש איזה תלמיד חכם שהולך לעולמו והכל קרובם, כולם צריכים לקרוא. לכן בזמננו לא קוראים. על מי קוראים? על רב גדול שלמדנו תורה ממנו, שאנחנו יודעים מה התורה שלו, יודעים מה השמועות שלו, כן? כמו גדול הדור, כשמרן זכר צדיק לברכה נפטר, כולם קראו את הבגד שלהם. זה גדול הדור שכולם למדו תורה ממנו, אז ודאי היה צריך לקרוא. אבל בזמננו לא קוראים על כל תלמיד חכם שנפטר, אם לא למדו אצלו ממש תורה, לא קוראים. למה? אחרת לא יישאר לנו בגד ליום קרה. אז כן, זו סברה שהיא מקלה על הדין של הקריאה. על מי כן קוראים? כמו שאמרנו, על אחד משבעה קרובים. אביו, אמו, בנו, ביתו, אחיו, אחותו, הבעל על אשתו ואישה על בעלה. וגם אם זה רבו שלימדו תורה או גדול הדור, צריך לקרוא עליו. הקריאה הזו, רבותיי, היא לא מן התורה, זה מדרבנן. מצאו לזה סימוכים מן התורה. הגמרא אומרת, מה המקור של הקריאה מן התורה? הגמרא אומרת, מועד קטן בדף כ"ד, הקדוש ברוך הוא ציווה את אהרון הכהן, אחרי מות שני בני אהרון, בגדיכם לא תפרומו ולא תמותו. מה הכוונה? צריך לקרוא על המת. אבל שם אמר הקדוש ברוך הוא, בגדיכם לא תפרומו, לא צריך לקרוא ולא תמותו. מכאן שהעובר על דברי חכמים חייב מיתה. ושעובר על דברי חכמים שאמרו לקרוא והוא לא קורא, חס ושלום חייב מיתה. זה דרבנן, זה לא מן התורה, אבל אסור לעבור על דברי חכמים. מצאו לזה סימוכים מן התורה, ממה שנאמר, בגדיכם לא תפרומו ולא תמותו. אבל למה חכמים, רבותיי, תקנו לקרוא? בשביל מה? מה המטרה? זה לא בלתשחית? בשביל מה לקרוא את הבגד? לא מספיק, זה קרובו עכשיו הולך לבית עולמו, גם ככה הוא בצער. צריך גם לקרוא את הבגד? בשביל מה תקנו לקרוא את הבגד? מה אתם אומרים? מה? ניסיון? בשביל שיהיה ביזיון? האבל צריך להתבזות, חס ושלום? למה הוא צריך להתבזות? האבל? טוב, בשביל מה זה סיבה לבזות אותו? האבל, הוא מעולל באפר קרנו. למה האבל לא מניח תפילין ביום הראשון? כן? אלה שנוהגים לא להניח תפילין היום בשחרית, מה הסיבה? אנחנו נוהגים להניח תפילין. בבית כנסת של מרן כולם הניחו תפילין כרגיל. אבל אלה שנוהגים לא להניח תפילין בבוקר, אלא רק במנחה. משום שזה כמו אבלות. האבל ביום הראשון לאבלו לא מניח תפילין בכלל. כי התפילין הם פאר. פארך חבוש עליך, ככה אמר הקדוש ברוך הוא ליחזקאל. ותשעה באב, לשום לאבלי ציון, לתת להם פאר תחת אפר. כן? זה כולם אבלים. האבל מעולל באפר קרנו. אז האבל, בלב אחי, הוא שבור ורצוץ. אז למה צריכו אותו גם לקרוא את הבגד? למה שלא יתרחץ? למה שלא יגזות ציפורניים? למה כל הדברים האלה? יש דברים שהם מנהגי אבלות. מנהגי אבלות, אמרו, האבל צריך לנהוג מנהגי אבלות. טוב, צריך לתת על זה את הדעת. אבל לקרוא את הבגד? זה לא בל תשחית? בחילה, ברגע שיש לו קרע, עוד זוכר כל שנייה את האבלות, לא מצליח דעתו. אז מה תגיד על אבל על שאר קרובים? הרי הוא יכול להחליף את הבגד, הוא לא חייב להישאר עם הבגד הקרוע. רק אבל על אביו ואמו צריך להישאר עם בגד קרוע. אבל על שאר קרובים יכול לקרוע, ואחרי זה להחליף את הבגד, ולא צריך לקרוע עוד פעם. רבותיי, יש בזה סברה משמעותית מאוד, שכותב בשו"ת הלכות קטנות, ולא תאמינו, ואני מוכרח לומר לכם שמי שחס ושלום פעם קרא על מת, כן? זה יכול להיות מהקרובים, לא עלינו, יכול להיות על גדול הדור, הרגיש את העניין הזה. כותב בשו"ת הלכות קטנות,
הסיבה שחכמים תקנו לקרוע, כדי שלא תתערף דעתו של האדם מהאסון. כשהוא קורע את הבגד, על מה הוא נותן את דעתו? על הבגד. הוא אומר, מה? זה לא חרם? זה בגד יקר, ואני בדיוק אוהב את החולצה הזו. לא חבל לקרוע את הבגד? הוא נותן דעתו על הקריאה, כי אדם בהול על ממונו. אדם בהול על ממונו. אז ברגע שהוא קורע את הבגד, משהו בכאב שלו מופנה לעוד דבר. מופנה גם על הבגד. זו סברה שהיא מעניינת מאוד. מעבר לזה, התוספות כותבים בשבת בדף ק"ה שהקריאה היא לסלק את החימום, את הצער, כמו אדם שקורע דבר מתוך כעס, משבר כלים בחמתו, כן? אז זה כביכול מפחית מהכאב שלו, מפחית מהצער שלו. אני מסכים שיש שכתבו גם להפך. יש שכתבו שזה נועד להגדיל את הצער, זה נועד לעורר אותו יותר ולבכות יותר. אבל על כל פנים, אלה הסברות שתקנו רבותינו חיוב קריאה. חיוב של קריאה הוא בשיעור טפח. טפח, 8 סנטימטר. אז תכף נדבר על זה. תכף נדבר על זה. אבל קריאה היא בשיעור של טפח. 8 סנטימטרים, כן? זה שיעור של הקריאה. קוראים את הבגד העליון. אבל על מי קוראים את הבגד העליון? רק על שאר הקרובים. על אביו ואימו צריך לקרוע כל הבגדים שלו, עד שמגלה את ליבו. עד שמגלה את ליבו. כי קריאה על אביו ואימו היא חמורה יותר. אפילו הוא לבוש 10 בגדים, כותב השולחן ערוך בסימן ש"מ סעיף ט', על אביו ואימו צריך לקרוע את כל בגדיו. זה לא כל כך מעשי, משום שאת החליפה לא צריכים לקרוע. חליפה זה בגד שעשוי לכבוד. זה בגד שלו ואדם לובש אותו רק כשהוא יוצא מהבית. אז את החליפה לא צריך לקרוע. אם הוא לבוש סוודר להגן מהקור, אז זה גם לא בגד רגיל, זה בגד שנועד להגן מהקור. אז לכן לא קוראים בגד עליון מלבד החולצה. בגדי זהה גם כן לא קוראים, את הגופייה לא צריך לקרוע. וטלית קטן לא קוראים, כי זה בגד של מצווה. אז רק אדם שלבש חולצה על חולצה על חולצה, מי לובש דבר כזה? כן? אבל ברמת העיקרון, באביו ואימו צריך לקרוע כל בגדיו, עד שמגלה את ליבו. אבל על שאר קרובים צריך לקרוע רק את הבגד העליון. אתם יודעים רבותיי, שבחיוב הקריאה אין הפרש בין גברים לנשים. היה לפני 70 שנה רב אחד בבלי, מהדת הבבלי, שהוא הורה לנשים של העיראקים, לא צריך לקרוע בפטירה של מת. כלומר, קריאה זה רק בגברים. נשים לא צריכות לקרוע. גם הבן איש חי בשו"ת רב פעלים מזכיר את זה. אמר בבגדד ככה היו. הנשים לא היו קוראות על המת, רק הגברים קוראים. אבל זה רבותיי, מפורש בגמרא, במסכת מועד קטן בדף כ"ב, שאין הפרש בין גברים לנשים. זה מבואר בכל הפוסקים. אין פותר אותן, אין מי שיפתור את הנשים. אין פותר אותן לפרעה. חייבים לקרוע, כמו שהגברים חייבים לקרוע, ככה גם הנשים חייבים לקרוע. ההבדל היחיד הוא שהאישה קורעת ושוללת לאלתר מפני כבודה. מה הכוונה? היא קורעת את הבגד, ותכף תופרת אותו בתפירות גסות, כן? לא תפירות ישרות, תופרת בתפירות גדולות גסות, כי זה גנאי לאישה לעמוד בבגד קרוע. היום יש סיכת ביטחון, אז האישה קורעת וסוגרת בסיכת ביטחון. זה כל ההפרש. שהאיש משאיר את הקרע, והאישה שוללת לאלתר, צריכה לסגור את הקרע, כי זה גנאי לאישה. אפילו שיש בגד מתחת הבגד הזה, כן? יש בגד מתחת הבגד שהיא קורעת. אבל עדיין זה גנאי לאישה לעמוד בבגד קרוע, לכן היא שוללת לאלתר, היא צריכה לסגור את הקריאה הזו. הימת הזאת סיבה ביטחון? כן, כי זה גנאי לאישה לעמוד בבגדים קרועים, אז היא סוגרת. אבל זה כל ההבדל בין איש לאישה. אין עוד הבדל, אין מי שיפתור אישה בחיוב קריאה. זו תשובה של מרן זכר צדיק לברכה ביביע בחלק ו', בחלק הורדיה סימן ל"ב, תשובה שהוא כתב לבנו הגאון רבי יעקב יוסף זכר צדיק לברכה, והוא כותב, מי שיורה לנשים שלא צריכות לקרוע, גוערים בו בנזיפה. רבותינו אמרו על זה, מי שעובר על דברי חכמים חייב מיתה. איפה שמענו לפתור נשים מקריאה? אין הפרש בין קריאה של נשים לקריאה של גברים. עכשיו, לפני כמה שנים, כן, הייתה איזו אישה ששמעה שיעור שדיברתי בזה, כן, אולי הזכרתי את זה ברדיו, והיא שאלה, היא לפני הרבה שנים,
נפטרו ההורים שלה, לפני הרבה שנים, נפטר אבא שלה, והיא לא קראה. אמרו לה, אישה לא צריכה לקרוא, רק גברים קוראים, אישה לא קוראה. אז היא התקשרה לשאול, מה עושים? אמרתי לה, גברת, את צריכה לקרוא עכשיו. אבל עברו 20 שנה, עברו 30 שנה. מי שלא עשה קריאה בזמנה, כן? אז אם זה קריאה על אביו ואימו, צריך לקרוא לעולם. עם ברכה? תכף נדבר על הברכה. אבל חיוב הקריאה על אביו ואימו הוא לעולם. אם זה על שאר קרובים, כן? אם זה על אחיו, אחותו, בנו, ביתו, הבעל על אשתו, אישה על בעלה. אם מזדמן לו בגד עכשיו בשבעה, תוך כדי השבעה הוא קורא. לא קרא בהתחלה, תוך כדי השבעה הוא קורא. אחרי השבעה כבר לא קורא. אבל אם זה על אביו ואימו, קורא לעולם. גם אחרי 20 שנה, היא צריכה לקרוא את הבגד שלה. מה לגבי ברכת דיין האמת? ברכת דיין האמת לא מברכים. למה רבותיי? זה עניין שהרבה אנשים לא יודעים. ברכת דיין האמת היא לא על הקריאה. על הקריאה אין ברכה. הקריאה זה דבר של צער, דבר של השחתה. לא תקנו ברכה על קלקול. אדם קורא, צריך לברך? לא תקנו ברכה על קלקול. אז על מה מברכים דיין האמת? דיין האמת זה על השמועה הרעה. אדם נפטר קרובו, מברך דיין האמת. זה לא דווקא על פטירה. הגמרא אומרת בברכות בדף נ"ד. על שמועות רעות, על בשורות רעות, מברך דיין האמת בשם ומלכות. כמו אדם שומע שטבעה ספינתו בים, הוא מברך דיין האמת. רק בגלל שיש חיוב לקרוע, אז לכן הסמיכו את הברכה הזו, כן? הסמיכו את הברכה הזו על הקריאה. ותאמין זה כבר יכול להיות יום אחרי. אבל אין קשר בין הקריאה לברכה. יכול להיות למשל אדם, כן? יכול להיות למשל אדם שהוא לא קרא כדין, לא קרא כהלכה. למשל הוא קרא בישיבה במקום בעמידה. הקריאה צריכה להיות בעמידה. ככה בוא דוד המלך, שהוא קרא על אבשלום בנו, אמר ויקום המלך ויקרא את בגדיו. מי שקרא בישיבה לא יצא ידי חובה, לא אם כן היה חולה. אז עכשיו אדם קרא, נגיד, וברך דיין האמת, אחרי זה אומרים לו, רגע, אבל אתה היית יושב, אתה צריך עוד פעם לקרוא, לא יצאת ידי חובה. אז הוא לא מברך פעם נוספת, הוא לא מברך פעם נוספת. או מי שברך לא קרא בהתחלה, ברך דיין האמת בבית הקברות, או בשעת יציאת הנשמה, ורק אחרי זה קרא, הוא לא מברך עוד פעם דיין האמת. ברכת דיין האמת לא קשורה לקריאה. הסמיכו את דיין האמת עם הקריאה, אבל זה לא חובה. לכן, אותה אישה ששאלה אותי, שהיא לא קראה הרבה מאוד שנים, ועכשיו היא שמעה את ההלכה, היא צריכה לקרוא על אביה ואימה, היא צריכה לקרוא גם אחרי 20 שנה, והיא לא מברכת דיין האמת. בכלל, דיין האמת מברכים רק ביום המיטה או ביום הקבורה, והלילה שאחריו. לא מברכים יותר מזה. אז עכשיו שהיא צריכה לקרוא אחרי הרבה שנים, ודאי שהיא לא צריכה שוב לעשות קריאה. היא לא צריכה שוב לברך דיין האמת. אבל קריאה היא צריכה לקרוא. דרך אגב, רבותיי, הקריאה היא לאו דווקא על מת. יש לנו למשל עוד קריאה שהיא על כתבי הקודש. היה פעם שהיה באיזשהו מקום בארץ קצר חשמלי, ולא תקום פעמיים צרה בבית כנסת, נשרף ספר תורה ונשרפו ספרי הקודש, כן? ואז שאל אותי מישהו שם, האם צריך לקרוא? נשרף ספר תורה, צריך לקרוא? הגמרא אומרת, מועד קטן בדף כ"ו, מי שרואה ספר תורה שנשרף, כמו שאמרנו, צריך לקרוא. אבל הגמרא אומרת שם הסתייגות בהלכה הזו. מספרת הגמרא, היה רבי אבא ורב הונא בר חייא. היו יושבים יחד ועוסקים בתורה. רבי אבא היה צריך לצאת לבית הכיסא חוץ מכבודכם. אבל הוא היה יושב עם תפילין, החכמים הניחו תפילין כל היום, למדו תורה עם תפילין. עכשיו הוא צריך להיכנס לבית הכיסא, אז הוא הסיר את התפילין, חלץ את התפילין שהיו עליו. מספרת הגמרא, לא תאמינו, באה בת יענה ורצתה לבלוע את התפילין. רצתה לבלוע את התפילין שלו. בתלמוד ירושלמי, כן, יש הוספה, קפץ רבי אבא על הבת יענה הזו וחנק אותה, הרג אותה. אמר, אם לא שמיהרתי עכשיו להציל את התפילין, הייתי צריך לקרוא 2 קריאות. אחד על הגביל ואחד על הכתב. אחד על הקלף של התפילין ואחד על מה שכתוב על הקלף, על האזכרות ועל שם שמיים שיש בתפילין. הייתי צריך לקרוא. אמר לו רב הונא, לא, סתם חנקת אותה, את הבת יענה הזאת. גם אם היא הייתה בולעת את התפילין, לא הייתי צריך לקרוא. מאיפה לך החידוש הזה שצריך לקרוא?
כותב, מעשה בא לידי, שאלתי את רב יהודה, והוא אמר לי, לא צריך לקרוא, אלא בזרוע וכמעשה שהיה. מה הכוונה? בזרוע וכמעשה שהיה. לא חייבים לקרוא על שריפה של ספר תורה או שריפה של תפילין, אלא אם כן זה נעשה בזרוע. זה נעשה להכעיס את הקדוש ברוך הוא. כמו אצל יהויקים, מלך יהודה, שהוא התכוון לבזות את מגילת איכה. הוא שרף את מגילת איכה בזרוע, בכוונה תחילה. מתי צריך לקרוא על שריפה של תפילין או ספר תורה? רק בזרוע וכמעשה שהיה. כמו המעשה של יהויקים, שעשה את זה בכוונה תחילה, להכעיס את הקדוש ברוך הוא. אבל אם פרצה איזה שריפה, חס ושלום, באיזה בית, חס ושלום, היו לא תהיה, ונשרף שם תפילין, או פרצה שריפה, חס ושלום, באיזה בית כנסת, ונשרף ספר תורה, טוב, זה באונס. או שהיה קצר חשמלי, זה באונס. זה לא היה בזרוע, זה לא נעשה כדי להכעיס. בכזה אופן, לא חייבים בקריאה. שולחן ערוך ביורה דעה, בסימן ש"מ סעיף ל"ז. מתי קוראים על שריפת ספר תורה? רק שזה נעשה להכעיס. דרך אגב, מדברי מרן הבית יוסף, מבואר, ביורה דעה בסימן ש"מ, אין הפרש בין שריפה לבין קריאה. הכל תלוי בחילול השם שנעשה. יבוא מישהו ולהכעיס, יקרא איזה ספר תורה, חס ושלום, יקרא איזה תפילין, צריך לקרוע את הבגד. צריך לקרוע את הבגד. זו קריאה על שריפת התורה. רק אני רוצה לומר עוד הסתייגות בעניין הזה, חס ושלום, שלא יעלה ולא יבוא, אבל יש עוד הסתייגות. החיוב של הקריאה על ספר תורה או על תפילין שנשרפו או נקראו, זה לא אם אדם שמע על זה. היה גם בשנה שעברה, שמעו בחדשות מישהו ששרף ספרי הקודש ועשה כל מיני דברים. אדם שרק שומע מזה, לא צריך לקרוא. הוא הגיע, או שהוא הגיע אחרי השריפה, רואה את זה כבר שרוף, רואה הכל אפר, או שהוא שמע על זה בחדשות, בכזה אופן, הוא לא צריך לקרוא. רק שהוא רואה את השריפה במו עיניו. כמו שהיה אצל יהויקים מלך יהודה, שהם ראו את השריפה במו עיניהם, הם היו צריכים לקרוא. אבל אם אדם שומע רק אחר כך, הוא לא צריך לקרוא. זה רבותיי, מה שנוגע לשריפה של ספר תורה, או תפילין, או מגילה מכתבי הקודש. ספרים מודפסים, כן? יש ספרי קודש מודפסים. הקדושה שלהם, לא כמו ספר תורה. אם יבוא חס ושלום, יבוא מישהו, ישרוף ספרי הקודש בכוונה תחילה, להכעיס. זה לא חייב קריאה, אין חיוב קריאה. זה ספרי קודש מודפסים, הם קדושים, אבל לא בדרגת קדושה כמו ספר תורה ותפילין וכתבי הקודש. לכן, אם אדם חס ושלום ראה שריפה של ספרי קודש, כן, יש איזה אדם שהוא מעורר בנפשו, שרף ספרי קודש, זה לא צריך לקרוא. זה לא צריך לקרוא. זה רבותיי מה שנוגע לחיוב קריאה על כתבי הקודש. מזה נבוא, אחרי שלמדנו את היסודות של קריאה. גם אם עכשיו מישהו מעורר בנפשו, יבוא לשרוף ספרי תורה, בסוף את זה שהוא שרף מגילות, נגיד מגילת אסתר, שהיא מגילה לקלף. על זה גם צריך לקרוא מישהו רואה את זה? אז אם זה נעשה בזרוע, כן? נעשה להכעיס, בכוונה תחילה הוא עשה, כן? אז מה? אז צריך לקרוא, זה לא בגלל קצר חשמלי, זה לא, כן? הוא עשה בזרוע כדי להכעיס, אז צריך לקרוא. רבותיי, מזה נלמד לקריאה על מקום המקדש. הרבה אנשים מגיעים בתקופה הזו לכותל המערבי, בין אם זה אחרי תשעה באב, או נכנסים לימי חופשה, כן? ועולים לירושלים, הכל מעלים לירושלים, ומגיעים לכותל המערבי. שלמה המלך אומר בשיר השירים, הנה זה עומד אחר כותלנו, דורשים חז"ל אחרי הכותלנו, נשבע הקדוש ברוך הוא לכותל המערבי, שלא זזה ממנו שכינה לעולם. לא זזה השכינה מהכותל המערבי. יש לנו עדויות של למעלה מ1000 שנה, שהיהודים היו מתפללים בכותל המערבי, לכן זה מקום קדוש, יש שם קדושה של בית כנסת. אבל מעבר לזה, רבותינו תקנו ברכה מיוחדת שמגיעים לכותל המערבי, לא ברכה, תקנו פסוק שצריך לומר כשרואים את הכותל המערבי, כן? ותקנו לקרוע את הבגד. רגע, קדושה לקרוע בכנסת? הרב שאומר? יש לה קדושה של בית כנסת. אותו דבר? כן. לא... יש לה קדושה של בית כנסת, כן. לא צריך להעריך בזה, אבל כן, קדושה של בית כנסת. עכשיו, אומרים חז"ל, במסכת מועד קטן בדף כ"ו, הרואה את בית המקדש בחורבנו, רואה את הכותל המערבי, או רואה את כיפת המסגד שנמצאת בהר הבית. זה רואה את בית המקדש בחורבנו,
שנמסר בידי הישמעאלים, אומר פסוק בישעיה: בית קודשנו ותפארתנו אשר היללוך אבותינו היה לשרפת אש וכל מחמדנו היה לחורבה, וקורע את הבגד העליון כמו אדם שקורע על מתו. זה שולחן ערוך בסימן תקס"א סעיף ב'. יש חיוב קריאה כשרואים את הכותל המערבי, כשרואים את מקום המקדש. מי חייב בקריאה הזו? מבואר בירושלמי, כך כותבים הראש והרמב"ם, שזה חיוב קריאה למי שלא ראה את מקום המקדש 30 יום. אם הוא ראה לפני שבועיים, לפני 3 שבועות, וקרא את הבגד, כשהוא חוזר ורואה שוב, הוא לא צריך לקרוא. אבל אם 30 יום הוא לא ראה את הכותל, לא ראה את מקום המקדש, צריך לקרוא את הבגד. יש כולה למי שגר בירושלים, כותב הרדב"ז, שלא זהירים בזה, אלה שגרים בירושלים, אז הם קרובים תמיד לכותל המערבי, הם לא צריכים לקרוא. הם רואים תמיד את בית המקדש וחורבנו. גם מחוץ לעיר העתיקה? אז בטח מי שגר בעיר העתיקה, כותב מרן גם מחוץ לעיר העתיקה, גם בירושלים החדשה, אם כי בזה מי שמחמיר תבוא עליו ברכה. אבל ככלל, זה ודאי שמי שמגיע מחוץ לירושלים ועברו 30 יום שהוא לא ראה את הכותל המערבי, הוא צריך לקרוא. וכמה הוא... כן, כבודו? זה רב גם נשים? אז תכף אגיע גם לזה. כן, אבל צריך לקרוא. דרך אגב, בפשטות, מה שמבואר ברמב"ם ובשולחן ערוך, שצריך לקרוא את כל הבגדים. כמו אדם שקורא על אביו ואמו, חס ושלום. כן? שצריך לקרוא עד שיגלה את ליבו, ככה הקריאה על מקום המקדש. אפילו הוא לבוש כמה וכמה חולצות, צריך לקרוא הכל. בזמננו לא כל כך נזהרים בזה, קוראים את הבגד העליון. קוראים את הבגד העליון. זה המנהג. אדם רואה את הכותל המערבי, רואה את מקום המקדש, צריך לקרוא את הבגד העליון כמו מי שמתו מוטל לפניו. וזו קריאה שמקבילה לקריאה עליו והם. קוראים בצד שמאל כנגד הלב, וגם קוראים ביד ולא בכלי. הרי אתם יודעים, על כל המתים, חוץ מאביו ואמו, אדם יכול לקרוא בכלי, לקרוא עם סכין, לקרוא עם מספריים. אביו ואמו צריך לקרוא ביד. זה שולחן ערוך בסימן שמ"ם סעיף י"ד. אם אי אפשר לקרוא ביד, אפשר להתחיל לקרוא עם מספריים, אבל את כל משך הקריאה, כל שיעור הטפח של הקריאה, 8 סנטימטר, צריך לעשות ביד, לא בכלי. אז גם הקריאה של הכותל צריכה להיות בכלי, וצריכה להיות בעמידה, לא בישיבה. ביד. כן? צריכה להיות ביד ולא בכלי, וצריכה להיות בעמידה ולא בישיבה, וגם הקריאה הזו לא מתאחה. הרי על כל המתים אפשר לתפור את הבגד אחרי השבעה, אבל קריאה על אביו ואמו אי אפשר לתפור אותה, רק תפירות גדולות, מגושמות. לעשות תפירה יפה, מסודרת, אי אפשר בקריאה על אביו ואמו. גם קריאה על הכותל המערבי אסור לתפור אחר כך את הקריאה בתפירות יפות ומיושרות, רק בתפירות גדולות, תפירות גסות. הלמדת רבותיי שחיוב הקריאה של הכותל המערבי הוא כמו קריאה על אביו ואמו, ואין הפרש בזה בין גברים לנשים. גם נשים חייבות בקריאת מקום המקדש כמו מי שמתו מוטל לפניו. רק שוב, האישה צריכה לקרוא בצניעות כמובן, ואחר כך היא סוגרת עם סיכת ביטחון. יש בגד מתחת הבגד הקרוע, וגם היא סוגרת את הקרע. אבל החיוב הזה הוא גם לנשים, הוא לא רק לגברים. עכשיו יש כאלה ששומעים את זה, אומרים, עושה חדשות, בא מלחמות. מימינו לא שמענו שצריכים לקרוא בכותל המערבי. וכמה אנשים אנחנו רואים שמגיעים לכותל המערבי והם לא קוראים. אבל לא בשביל שיש כאלה שעושים שלא כדין, אז מותר כולם יעשו שלא כדין. כותב מרן זכר צדיק לברכה, גם בזמננו יש חיוב קריאה על מקום המקדש. אין הפרש בין גברים לנשים. ילדים לא צריכים לקרוא. ילדים מתחת גיל מצוות לא צריכים לקרוא. הרי אתם יודעים, אפילו קטן, חס ושלום, שלא יעלה ולא יבוא, שנפטר אחד מהקרובים שלו, מקראים לו מפני עוגמת נפש. אין עליו חיוב קריאה. למה קוראים לילד קטן עוגמת נפש? כשרואים ילד קטן שהבגד שלו קרוע, אז בוכים יותר, מצטערים יותר על המת. זה שולחן ערוך בסימן שמ"ם סעיף כ"ז. כן? זה רק מפני עוגמת נפש. אין חיוב קריאה על קטן. לא מחנכים קטן בדיני אבלות. אבל קטן, אין עליו דיני אבלות בכלל. אפילו נפטרו אביו ואמו חס ושלום, והוא בתוך השנה יהיה בר מצווה, כיוון שבזמן האבלות הוא היה קטן,
קטן פטור מאבלות. אחר כך בתוך השנה הוא נהיה בר מצווה, הוא לא חייב להתאבל, כי בזמן החיוב הוא היה פטור. אז לכן, קטנים לא צריכים לקרוע כשרואים את מקום המקדש. אבל אנשים גדולים, גברים או נשים, הם חייבים לקרוע. אז יש מהפוסקים שכתבו לימוד זכות, כתבו, אולי בכל זאת אפשר ללמד זכות על אלה שהם לא קוראים. למשל, כותב בשו"ת משנה הלכות, כותב, הרי כל הסיבה של הקריאה היא מפני עוגמת נפש. היום מישהו מגיע לכותל, יש לו עוגמת נפש? כמה אנשים יש להם עוגמת נפש שהם מגיעים לכותל? אדרבה, הכותל הפך להיות מקום תיירותי, מגיעים מכל העולם ומגיעים בשמחה על שחרור ירושלים ושהר הבית בידינו, ועשו את רחבת הכותל כבר רחבת ריקודים, יש שם טקסים ויש שם בר מצוות ויש שם שופרות ויש שם... אז אדם מגיע לכותל כבר לא מרגיש בכלל את עוגמת נפש. תפילת הטוענים? לא מרגיש. כן, טוב, לא מרגישים כבר את עוגמת הנפש. אז כותב בשו"ת משנה הלכות, אולי מי שיקרא את הבגד, אולי זה בל תשחית, הוא לא מרגיש שום צער, הוא לא מרגיש שום עוגמת נפש. אבל זה רק סברה ללמד זכות, הוא בעצמו כותב. זה ללמד זכות על אלה שלא קוראים. אבל זה לא הלכה. גם בזמננו, הר ציון עדיין שמם, עדיין שואלים ילכו בו. עד היום יש פולמוס על אמירת נחם שאנחנו אומרים היום בתשעה באב. נחם השם אלוקינו את אבלי ציון, את אבלי ירושלים, ואת העיר החרבה והבזויה והשוממה, מבלי בניה היא יושבת, וראשה חפוי כאישה עקרה שלא ילדה. יש כאלה שטענו, מה זאת אומרת? מה, העיר בזויה, שוממה וחרבה? ממש לא. ירושלים היא בשליטת ישראל, בהר הבית ובידינו, וברוך השם, זה לא מה שהיה בעבר. אז כן, איך אפשר לומר, העיר החרבה, הבזויה והשוממה? כותב מרן זכר צדיק לברכה, זה בגלל שלא מבינים את המהות של החורבן. לא מבינים. חושבים שאם יש לנו מדינה ריבונית ויש לנו עצמאות, וברוך השם יש לנו צבא ויש לנו ממשלה, אז אנחנו כבר נמצאים בזמן הגאולה. אבל לא, הר ציון עדיין שמם, עדיין שואלים ילכו בו, ואנחנו לא יכולים להיכנס שם כי אנחנו טמאי מתים, והישמעאלים עושים שם כאוות נפשם, ועדיין עבדים משלו בנו פורקת מידם. אנחנו רואים, עדיין מצפים לישועת השם. אויבינו חורשים עלינו רע, אמרו לכו ונכחידם מגוי ולא ייזכר שם ישראל עוד. גם בשעות הללו שומעים קולות מלחמה, שומעים רוחות מלחמה, אף אחד לא יודע מה ילד יום. אם כן, כל זה תוצאה של חורבן בית המקדש. אם היה לנו בית מקדש, אז אנחנו היינו על ראש כל העמים, יושבים איש תחת גפנו ותחת תאנתו. לכן, למרות שירושלים היא בשליטת ישראל, זה לא פותר מקריאה על מקום המקדש. בית המקדש עדיין בחורבנו. יש כאלה רבותיי שעושים הערמה. הוא בא לכותל המערבי ביחד עם החבר שלו ואומר לו, אני משאיל לך, אני מקנה לך את הבגד שלי. מקנה לך, הבגד שלי שאני לובש הוא שלך, הוא לא שלי. מקנה לך את הבגד. ואז אני חוזר ושואל ממך את הבגד. אם אני נתתי לך את הבגד, איך אני לבוש בו? אני משאיל ממך בחזרה את הבגד. ועכשיו הבגד שאני לבוש בו הוא בגד שאול. בגד שאול רבותיי, אי אפשר לקרוא. אם אדם יש לו בגד בהשאלה, לקח בגד בהשאלה מאיזה מישהו, כן? ועכשיו נפטר הקרוב שלו, הוא רוצה לקרוא את הבגד. בגד שאול אסור לקרוא. אדם לבוש בבגדים של הצבא, יש לו מדים של הצבא. פתאום באה לו שמועה שנפטר קרובו. אני חושב שהבגדים של הצבא, המדים, הם מושאלים ביד החייל, כן? זה לא בבעלותו, הוא מחזיר את זה. כיוון שזה אצלו בתורת שאלה, אסור לו לקרוא את הבגד של הצבא. צריך לפשוט את הבגד, פשט את בגדיו, הוא לבש בגדים אחרים. אסור לקרוא בגד שאול. כותב מרן השולחן ערוך בסימן ש"מ סעיף ל"ד. אדם ששאל בגד מהחבר שלו, והוא הולך לבקר את החולה. צריך להודיע לו, אני הולך לבקר חולה. למה? אם פתאום החולה ימות, אז הוא יוכל לקרוא את הבגד. כי אם אני משאיל בגד לאדם שהולך לבקר את החולה, אני מעלה בדעתי, שמע, הולך לבקר חולה, פתאום הוא ימות, הוא יקרא את הבגד. אז בעצם זה שאני השאלתי את הבגד, אני הסכמתי שאם חס ושלום יקרה משהו, אני מסכים שיקרא את הבגד, אין ברירה. אבל אם אדם שאל בגד מהחבר שלו ולא הודיע לו שהוא הולך לבקר את החולה, הוא לא סיפר, שמר את זה בסוד, או שפתאום הוא צריך ללכת לבקר את החולה, בכזה אופן אסור לו לקרוא את הבגד.
גם אם החולה מת, אסור לו לקרוע את הבגד. למה? זה בגד שאול, אסור לקרוע בגד שהוא שאול. כל ההיתר הוא, אם אמרתי לו אני הולך לבקר את החולה, אז היה בדעתו שאולי אדם יצטרך לקרוע. זו ההלכה. אז יש כאלה שמגיעים לכותל המערבי, כמו שאמרנו, מקנים את הבגד למישהו אחר, ואז חוזרים ושואלים ממנו את הבגד, ואומרים, הנה, זה בגד שאול. בגד שאול הוא פטור מקריאה. יש היום מכונה בכותל. שמוכרים חולצות. כן, אתה שם 20 שקל. אתה ראית את המכונה? כן. שם 20 שקל, לוקח חולצה, קורא אותה. חשוב. תכף נדבר על כל הזמן. אני רק רוצה להשלים, רבותיי, את הסיפור הזה. רק רוצה להשלים את העניין הזה. אין לו בגד אחר, זאת אומרת של הצבא, מה הוא עושה? אני רק רוצה... אז יחליף את הבגד? אין לו בגד אחר של הצבא. אין לו בגדים בכלל, הארון שלו ריק מבגדים. בצבא, בגדים של הצבא. אז בסדר, אז יבקש שיביאו לו בגד ויקרא. או שיבקש רשות לקרוע. אם הוא יבקש רשות מהמפקדים שהם מוסמכים, יבקש מהם לקרוע וירשו לו לקרוע, יקרא. אחרת הוא לא יכול לקרוע בבגד שאול. כן, כבודו? שאול הוא נגרים עם החבר ביחד, חצי חבר לא מצליח. רבותיי, אני לא אמרתי שזה מותר. אני רק אמרתי את האפשרות. כן, האפשרות, לא, שאלה שעושים את זה, הם מקנים את הבגד ואז משאילים ממנו. עכשיו, גדולי הפוסקים כתבו שהרמה הזו היא לא מועילה והיא גם לא נכונה. למה לא נכונה, רבותיי? הרי אמרנו שאדם הולך לבקר את החולה, כן? והוא מודיע לחבר שלו שהוא הולך לבקר את החולה ומשאיל ממנו בגד. אמרנו, אם הוא הודיע לו שהוא הולך לבקר את החולה, הוא יכול לקרוע את הבגד. עכשיו, האדם הולך לכותל המערבי עם חבר שלו. אבל לא כך, אני מקנה לך את הבגד שלי. למה אתה מקנה לי את הבגד שלך? מה קרה? מה פתאום נהיית נדיב לב? כל נדיב לב עולות, אתה מקנה לי את החולצה שלך? למה? כי אנחנו הולכים לכותל המערבי. אז זה כאילו עכשיו אני משאיל לך את הבגד כדי ללכת לכותל המערבי. אם אני מרשה לך ללכת לכותל המערבי עם הבגד הזה שהקנית לי, המשמעות היא שאני מתיר לך לקרוע אותו. זה בדיוק אותו הדבר כמו זה שהולך לבקר את החולה והוא מודיע לי שהוא הולך לבקר את החולה ואז אני משאיל לו את הבגד, הוא יכול לקרוע את הבגד. כי אם אני יודע שהוא הולך לבקר את החולה, אני מעלה בדעתי, אולי החולה ימות ואז הוא יקרע את הבגד. אותו דבר שאתה משאיל בגד בכותל המערבי, מקנה בגד ומקבל אותו בהשאלה, זה המשמעות היא שהוא מרשה לי לקרוע את הבגד. הוא משאיל לי את הבגד שאני אקרא אותו. ואפילו אם הוא יגיד, לא, אתה הקנית לי את הבגד, תודה רבה, אני משאיל לך, אבל לא מסכים לך לקרוע את הבגד. לא מסכים לך לקרוע. כולם יודעים שזה הבל. זה בכלל לא חולצה שלו, זה חולצה שלי. אני הקניתי לו את זה רק כדי להתפטר מקריאה, הוא אכפת לו אם אני אקרא או לא אקרא. לכן אמר מרן זכר צדיק לברכה שהעצה הזו היא לא מועילה. ככה מובא בשם הגאון הרב אלישיב והאור לציון, שהעצה הזו היא לא מועילה וזה גם שחוק. זה היטול מהקריאה הזו שהיא על חורבן בית המקדש. לכן רבותיי, כמו שאמרנו, אי אפשר להיפטר מהחובה הזו. אדם שמגיע ביום רגיל, מגיע לכותל המערבי, צריך לקרוע את הבגד. עכשיו, יש אדם שהוא לבוש בבגדי חמודות, אני מיד אתייחס. הוא לבוש בגדים יפים, לבוש בגד מכובד, יש לו חולצה יקרה. ועכשיו מה, אני אקרא את הבגד? אני לא אבוא לכותל בכלל. אם אני צריך לקרוע את הבגד שלי. כן? עכשיו איך אקרא את הבגד? אז קודם כל רבותיי, אדם לבוש בבגד חמודות, בגד טוב, יכול להביא איתו עוד חולצה ישנה, כן? להחליף את הבגד בבגד פשוט, בגד שהוא לא צריך, לקרוע אותו, ואז לפשוט אותו ולחזור לבוש את הבגד שלו. זה אפשרי. ברמת העיקרון זה אפשרי אפילו בתוך הכותל. כשצריך אפשר גם בתוך הכותל. גם אותו אחד שהוא יכול לקרוא את הכפה. זה גם נכון, מוסיף טפח בכל פעם. הוא צריך לשמור את הבגד הקרוע. המקום שהוא סיים בפעם הקודמת. כן, צריך להוסיף טפח. אבל תראו רבותיי, זה נכון גם במי שחס ושלום נפטר קרובו. נפטר קרובו והוא צריך עכשיו לקרוע את הבגד. פתאום הוא אומר, זה לא חרם עכשיו על החולצה הזו? חולצה יקרה, אני לא יכול לקרוע. כותב המהרי"ל בתשובה, יכול להחליף את הבגד, אפילו שהוא כבר התחייב בקריאה, לא לפני הפטירה, אחרי הפטירה הוא כבר התחייב בקריאה, הוא יכול להחליף את הבגד וללבוש בגד אחר. לכן גם במה שנוגע לקריאה על מקום המקדש, יותר נכון לעשות את זה לפני שרואים את הכותל. לפני שרואים את הכותל, כבר להחליף את הבגד. אבל גם אם הוא לא עשה את זה לפני, כן? הוא כבר ראה את הכותל, ייכנס מקום צדדי, כן? יחליף את החולצה,
יחליף לבגד פשוט יותר ויקרא, או יכול ללבוש את החולצה הפשוטה או את החולצה שהוא קונה ב-20 שקל בכניסה לכותל, ללבוש אותה על הבגדים שלו, ואז זה הבגד העליון שחייב בקריאה, ואותו הוא קורא. מה? אמרתי, או רואה את הכותל או רואה את כיפת הסלע, כן? כיפת הסלע כבר רואים מרחוק. אז אם הוא כבר בלאו הכי מגיע לכותל, אז כבר שיקרא שם. אבל זה או זה או זה, לא חייבים לראות דווקא את הכותל. זה נקרא שהוא רואה את המקדש וחורבנו. אז אם כן רבותיי, צריך לקרוע את הבגד, כן? צריך לקרוע את הבגד ואחר כך לפשוט אותו וללבוש בגד אחר. או שהוא לובש את הבגד הישן, לובש אותו על גבי הבגד, ואז קורא אותו. מזה ילמד אדם שיש לו בגדים ישנים נניח, כן? יש לו בגדים ישנים. והוא במקום לזרוק הבגד הישן, ישים אותו באיזה פינה, ישמור אותו. כשהוא הולך לכותל, ייקח את זה איתו. במקום לזרוק את הבגד הישן, ישמור אותו בצד, ויקח אותו לכותל. ואז הוא יקרא את הבגד. זה פתרון נוח מאוד. נכון שזו הלכה קשה, אבל זו הלכה שאפשר להתמודד איתה. כמובן, מי שמגיע לכותל בשבת או ביום טוב, הוא ודאי לא קורא את הבגד, גם אחרי שבת הוא לא צריך לקרוא את הבגד. ביום שישי, בערב שבת, או ערב יום טוב, או ראש חודש, או ימים שלא אומרים בהם תחנון, לכאורה צריכים לקרוא. חול המועד יש מקום לומר שהוא כמו יום טוב, יש מקום לומר שחול המועד, טוב, אולי חול המועד לא צריכים לקרוא. אבל בימים רגילים, כן, וגם אם זה ראש חודש, או ערב שבת, או ערב יום טוב, בפשטות, האדם צריך לקרוא את הבגד שלו. כן. אז אם הייתי בשבת בכותל, ואחרי שבוע, או שבוע וחצי הייתי בכותל, אז כבר הייתי 30 יום בכותל, אז אני לא צריך לקרוא. בפשטות כבודו צודק. וגם לגבי, אמרת על החולצה שאפשר לשים על המלבוש היפה. נכון. ולקרוא, אבל אמרת שהדין הוא כמו אבי ואימו. נכון, אמרנו, מצד הדין, פשטות הרמב"ם והשולחן ערוך שצריך לקרוא את כל הבגדים. אבל האחרונים כתבו שהמנהג לא ככה, שבכותל קוראים רק את הבגד העליון. הרב, מה שאמרנו על ראש חודש ויום שישי, שזה כאילו, זה דווקא אבל שנכנסת הערת שבת, לא אם נגיד עכשיו שישי בבוקר, שעה 8, או נגיד ראש חודש עכשיו רביעי, אבל כבר במליחה לא מתחנון, אבל אם הוא הגיע... בפשטות צריכים לקרוא גם בערב שבת וערב יום טוב. אפילו שנכנסת הערת שבת? כל זמן שאדם לא קיבל שבת. אם חתן לבר מצווה, אדם בא לבר מצווה, חתן לבר מצווה או... צריך לעשות את הפתרון הזה. הוא לא יכול... להביא חולצה, אז הנה, הבאנו את הפתרון. אז הוא יקנה ב-20 שקלים, אומר לך יש מכונה של חולצה, 20 שקלים. לא, אבל המכונה הזאת נמצאת קודם כל נמצאת בכניסה לכותל. השני, השבוע השתמשת. מעניין, אני לא ראיתי את זה אף פעם. זה ממש פה בשער של פרות יוסף בסדר. עכשיו, שם, אז קודם כל רואים קודם כל את המקדש, אז אחרי זה עושים את זה כבר אחרי שכבר נכנסנו. הדבר שני, שמתי לב שהחולצה עצמה בלי כפתורים. שאלה פשוטים של בגד. חולצה, היא בגד. מה, בגד חייב להיות עם כפתורים? חולצה כזאת, בלי כפתורים. אז איך לובשים אותה? מכניסים אותה מהראש? לא, יש שרוולים. זה רק שרוולים. טוב. טוב, זה מעניין. הקריאה היא בצד שמאל, כמו קריאה לביבים. אמרנו, הפתרון הטוב ביותר רבותיי, אדם ישמור לעצמו חולצות ישנות, כן? ויקח אותם איתו לכותל כדי לקיים את הקריאה הזאת כדת וכהלכה. החיים רבי אמר שיש לקיות, אחד לירושלים ואחד לירושלים. אז בזמננו אנחנו לא נוהגים לקרוא על ירושלים בגלל שהיא בשליטת ישראל. מה אומר כבודו? מה שכבודו אמר לו, שאר הקרובים שלא חייב לקרוא. צריך בגד משומש או בגד... על שאר הקרובים? אני מדבר שהרי אתה קורא על האביב ואימו, גם יחד את החולצה, אתה חייב לקרוא. נכון. אבל שאר הקרובים... על שאר הקרובים, אם אדם מחליף את הבגד, היה לו חם, היה לו קר, החליף את הבגד, לא חייב לקרוא אותו שוב. אבל חייב בגד מכובס, כאילו שהשתמשו בו? מחליף בגד לא מכובס, כמובן. השתמשו בו. ודאי, בגד מכובס בלאו הכי, אבל אסור בכיבוס. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לראות בנחמת ציון וירושלים כאיש אשר עמו תנחמנו, כן אנוכי אנחמכם ובירושלים תנוחמו, משאלות לבכם לטובה ולברכה, וכן יהי רצון ונאמר אמן. כבודו בבקשה ישלח התמונות, תודה רבה.